שלום לכם לעוד פרק של ליט רויאל. היום נועם חולה, אז אני אעשה את הסרטון לבד. אני אעשה את הסרטון על הדק הזול של הפקה שמצאתי מדרק מייסטר, תודה רבה לך. הוא באמת נתן לי רשות להשתמש בו, פשוט מותר להשתמש בו. אז אני אשתמש בו ואני אעשה את הדק וכבר אחזור לכם. הנה זה הדק. עכשיו אני מתלבט אם להכניס את המיניונס. את הגובלינס ואת המיניונס יותר חשובים, אני אשדרג את המיניונס ללבל 8. נפתח טורניר בקלאסיק צ'אלנג' ונתחיל לשחק באתגר הקשה הזה. תודה רבה לכם לכל השיתופים והלייקים והצפיות שעשיתם לכל הצופים. כרגע אני מנסה לעשות את התקפות קטנות האלה עם הגובלינס כדי בעצם ליצור את ההתקפות. סוס אפ פר גובלינס ולונארד סקלטון צחר של הפקה. אוקיי, עכשיו אני שם את הנשק הכבד הפקה. הוא שם שם ולקיר, אני אפילו נראה לי את המיניונס. אני שם המיניונס, אני אשים גובלינס צד שני. אני חושב שזה לא יספיק, אני חושב שאני צריך גם פר גובלינס. זה שחקן מאוד גרוע. אני הולך שם לעשות לו התקפה גדולה. יש לו אינפרנו, זה יכול ליצור לי בעיות. אינפרנו פשוט מקנטר את הפקה. אני בבעיה. אוקיי, אני שם לו שם מיניונס, יקנטרו את האינפרנו. זה לא הולך טוב, אבל הבניין לא מוריד אותו, אבל הוא לא עושה דמג', הוא פשוט חד משמעית לא יעשה דמג'. ועכשיו נראה לי נשים שם את הפקה ונצא למיני פוש עם הפקה. זה פושים מאוד מאוד גדולים עם הפקה שיכולים להוסיף המון. אם אהבתם את האינטרו החדש, אני מציעה לכם, אם אתם רוצים להוסיף אינטרואים אלינו, אתם יכולים שם האי ספיריטס, להיות מוכן שם עם הזאפ, זה דבר ראשון. מיניונס אני שם וואו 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 וואו, זה דק חד משמעית קשה. אני לא רוצה שאני אצא משהו, אני אעשה לי דמג' ונמשוך אותו לצד השני. זה לא ממש משך אותו, אבל הבניין מוריד אותו. אוקיי, הבניין מוריד אותו נהדר בשבילי. זה הזמן לחגוג שם עם פקה. אוקיי, גריידר לא יעבור אצלי בשקט. וואו וואו וואו, זה לא טוב לי. אבל המיניונס עוצרים את זה שם יפה. בדאבל פקה. דאבל פקה יכול להיות נהדר. דאבל פקה. זאפ שם חייב לבוא במקום. אינפרנו שם לפי דעתי יוריד אותם. אני לא מצליח פשוט לעשות דמג' איתם. עם הפקות לא מצליחים לגעת בבניין. אבל המיני פוש שמה שיש לי פשוט הוולקר יוצרת את זה. נוראי. דק נוראי. וואו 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 וואו, זה לא טוב לי. וואו, לא, יצא לי שמה בטעות פקה מרוב הלחץ. ולקרי פשוט הוריד שם את הכל ואני יודע את זה. למה עושים לי ולקרי סקלטון, פשוט לא היה לו ולקרי לשים לי. עכשיו אני שם את הוולקרי מיניונס. זה לא טוב, זה לא טוב. מיני פקה. להיות מוכן עם הזאפ, לא להיות מוכן עם הזאפ, או שכן. הפקה שם הולך לפגוע בבניין ולעשות דמג'. אני יוצר שם את הפוש של האינפרנו. שם שם האירוז, לא טוב. וזה יכול להיות ניצחון. בום! אני לא מאמין. אני אשכרה ניצחתי את המשחק הזה. אוי מי גאדנס. וואו. איזה משחק טירוף. וואו. איזה שחקן גרוע. אני חייב לראות שנייה את הפרופיל של השחקן הזה. איזה ארנה הוא, ארנה 8. זה הדק המקורי שלו, שתבינו. היה לו מגה מיניון, הוא לא שמש בכל המשחק. וואו.
אני בהלם. וואו, כל הכבוד לי. תכתבו בתגובות אם אהבתם את המשחק הזה. בואו נמשיך את המשחק השני. ויאללה. נגד ניטאי, כך קוראים לו, אני מכיר ילד שקוראים לו ניטאי. נבטא את זה נכון. פרינס. וואו, מה הקנטורים שלי לפרינס, פרינס, פרגובינס וכאלה. I don't like it. I don't like it. וואו. קינטור שם יפה שם, קינטורתי שם את הפרינס עם הפקה, גובלינס לפניו, סקליטון לסיטו, וכל מיני אנשים שם התחזקים את הפקה ולא מצליחים. זה קוסמק של הסקליטון הארמי הזה. לא ניתן אפילו לגעת פעם אחת בבניין. למה? זה מה שחסר לי עכשיו, אייס וויזרד, למה? פקה להגנה. גדול פקה, גדולה פקה. מי אמר גדול פקה? נמור. בלעד. אני לא רוצה. אוקיי, בבקשה שהסקליטונס לא יצאו אם הם רוצים. כוס, עמק של דבר. אחת שאני מקלה ככה. לא, איזה דג על הפנים. גובלינס, יפה, עצרו שם את הוויץ'. כרגע עשיתי לו יותר באמת ממנו, אני לא יודע למה אני באמת כועס. אולי נוריד את זה בעריכה, אולי לא. כולנו יודעים שאני לא אוריד את זה בעריכה אם אני אומר שאני אוריד את זה בעריכה. שלא יקרו, עוד דברים שלא יקרו. וואו, אני לא אוהב את מה שהולך כאן. הוא לא נותן לי לשים פקה והוא עושה את זה יפה, הוא עושה את זה פשוט יפה. הסוויר עוד יעשה כמה מכות, לא באמת, ותשמעו, אני ונועם יכולים לעשות פייסקם, זה תלוי בכם, אם אתם רוצים שאנחנו נעשה פייסקם. נעצור אותו, הוא לא יפגע פעם אחת בבניין, הבחורצ'יק הזה. פאק, לא, איזה מטומטם אני. באמא שלי, אני אחד המטומטמים. לא טוב. וואו, איך אני מקנטר את זה? אני לא יודע. חצים שמה, ולא יודע. זאפ, אני לא יודע. וואו. לא. לא, חי ובוי. סוף מישהו משחק נגדי מישהו נורמלי שיודע לקנטר פקה בכבוד, מגיע לו לנצח אותי, אני צריך לדעת באיזה ארנה, הוא צריך לבדוק את זה. ניצח אותי יפה, ואומרים שהוא הסכם ישראלי, חד משמעית ישראלי. זה לא באמת הקלן שלי, נסיה. אתה מקלן מטומטם נקודתי. לארנה 8, אני מסיים נגד ארנה 8, הוא פחות גביעים מהקודם. יש לנו ניצחון אחד, הפסד אחד נגד מקס איי אקס. אוקיי, יש לי התקפה שמה של פקה. בואו נראה איך הוא מקנטר פקה. ספר גובלינס נוסיף איתה, זה לא נראה כאילו אוקיי. למה אני פותח פה לשטן? הירו, בבקשה שזה יפגע בי, בבקשה. זאפ נחמד. יוריד לפחות את הוויץ' גם לא. נוראי. לא טוב. לא. שדק גרוע. אוי ואבוי, למה לקחתי לעצמי את האתגר הזה? אני לא יודע. זה מה שחסר לי עכשיו, עושים ג'יינט סקליטון. הולך להוריד לי גם את הבניין השני, ושלום עליכם. על כל ילד השני. פקה, וואו, שתי ג'יינט סקליטון, זה לא טוב לי. אוי ואבוי, מיניונס, חובה שמה מיניונס.
למה שמתי את זה? למה באמא שלי שמתי את זה? תקיעות, בגלל שהסרטון נעצר 5 דקות, אז מצטער על זה. דקה נמאס לי, אני פשוט תוקף אותו. מאוד מקווה שאני לא על זה עדיין. למה יש לכולם קנטורים של פקה? אני לא יודע. בראש שלי עושה את זה ממש. למה תצאי מה אפילו? זאפ, אני לא חושב שצריך, הוא יכול שם לעשות התקפה. אוקיי, הוא יצא להתקפה. וזאפ. אוקיי, זה לא עזר לי כל כך, ומינס פשוט גרוין. הוא פשוט מזלזל בי. פשוט מזלזל בי, והוא הולך לקרוע לי את הצורה. הוא רואה שאני אמדק לו טוב. הוא רע, מזמן הוא רע, ובכבוד הוא רע. הוא הולך... לא, הוא לא ישלש אותי. לא שילשו אותי, שזה דבר נחמד. אוקיי, זה נראה לי הסרטון להיום. שנועם נחזור, אז נעשה גם אתגרים, מה שלא היה היום. וחבל מאוד. אם אהבתם תעשו לייק, אם אהבתם את הערוץ בכללי תעשו סאבסקרייב. וכולה הסרטון השלישי שלנו, הם כוללים את האינטרו. מקווים שנהנתם. יאללה ביי.